konnichiwa. I am Nitam. Friends. וזה, ויש לי עוד. אז פרץ הם כאילו מקלות בגל ומלוחות, זה לא פוקי, זה לא חברה של פוקי, זה חברה אחרת בשם גליקה, ככה זה נראה. ויש את זה בכל מקום, ותמיד יצא טעמים חדשים כמו זה. יצא לי פה בטעם הוואי, בטעם קנדה, שזה פשוט סירופ מייפל. ויצאו כל מיני יוקאי וואצ'י חמודים, יש לי פה עוד אחד. ויאללה, אמרתי, אני אקנה כמה ואעשה לכם סרטון מחדש. פוקי זה הטעם הרגיל שלו, נראה לי זה פשוט בטעם מלוח כזה. כתוב איזה טעם זה? עוד סורי? סלדה. סלדה, שזה אומר בטעם סלט. אז פרץ בטעם סלט. אוקיי. זה הפרץ הרגיל. מרגיש כמו... כמו קרופנים כאלה, עם קצת מלוח, אני לא מרגישה את הטעם הסלט שהם מתכוונים אליו, אבל זה כן טעים. עם קצת מלוח כזה, בעדינות, מכיר לי מקלות כאלה, איך קוראים להם? מקלות יבשות כאלה, כמו בייגל כזה, ממש טעים. יצאו שני טעמים חדשים, יש עוד כמה, יש פה בטעם חימה ותפוח אדמה, ומרק קונסומה, מעניתם, נראה לי ניתם את זה, חימה נשמע לי ממש טעים. אז זה קצת שונה, הם כאילו באים כאלה קטנים. ממש נחמד. חמה ותפוח אדמה. רון פה מהצד משחק GTA, אבל אני קצת מאכלה אותה עם הפרץ. תפוח אדמה וחמה. אתה מרגיש את זה? רון לא מרגיש את זה. אוקיי. יד אחד? כך. איך? הבא, שזה הקונסומה, מרק קונסומה. או, ממש מריחים את המרק, כאילו, לא יודעת למה המרק הזה פופולרי ביפן, אני אישית לא ממש אוהבת אותו. לא, לא אהבתי. קונסומה. לא טעים. מה אהבתי בכלל? מה, זה מתאים. יא, קונסומה לא טעים. בוא ניתן הבא, שזה יוקאי וואצ'י. מי שלא מכיר את הסדרה, אתה חייבים להכיר אם אתם אוהבים מנגה, אנימה וכל זה, כי ביפן זה ממש חזק, בכל מקום יש יוקאי וואצ'י. זה כאילו הפוקימון החדש, זה חזק כל כך פה, אני לא יודעת מה להגיד לכם. כל דבר יוקאי וואצ'י. משחקים, צעצועים, אוכל, נשנושים, לא משנה מה. יוקאי וואצ'י בכל מקום. אוקיי, פתחתי את האריזות, מה שטוב, יש מין זיפר כזה נחמד, שזה שומר על הטריות אחרי זה של המוצר. ובוא ניתן. זה שוקולד לבן. ריח טוב. ושוקולד רגיל. אוקיי, אז כאילו הביסקוויט עצמו, מקל עצמו בטעם השוקולד, ויש לו קצת שוקולד לבן, וזה כאילו ביסקוויט רגיל עם שוקולד לבן מעל. מצאת איתם? מה זה? שוקולד לבן. לא משחק. הוא עף עם מטוס או משהו כזה. איך? לאף? מה, מה שוקולד רגיל? לא? בסוף. יש לי פה עוד טעמים, יש לי פה בטעם הוואי וקנדה ובטעם תאילנד. בוא נטעם את הקנדה כי זה ממש מסקרן אותי, כאילו זה אמור להיות כאילו הטעם של קנדה, טעם מייפל. אוקיי, זה יהיה מעניין. ככה נראית האריזה, רק שתדעו, פנקקס ו... סירופ מייפל כזה, ועד שזה נפתח... הצלחתי לפתוח! ייד! ככה הם נראים בפנים. מחר אמרים כאילו איזה אריזות יש. מה נתן? יא, ריח של מייפל לגמרי, אוי ואבוי.
ما أدريش إني أبدا لا أتسرب ميبا. لا واه هذا ريح شل أنا هاستك قمرة مود كأخذ نعم كيل متخلص الخمط كده أنا لو اتلافتي مع بوكيز متوكيم أنا لو اتلافتي مع بريتس متوكيم أنا مريكي شاشة زي متيم كده أنا أتا بريتس ملوخيم مع كرانشيم בדרך כלל זה מה שהם עושים אבל בזמן האחרון הם התחילו להוציא גם מתוקים משום מה אני עדיפה את הטעם הסלט כי זה הכי רגיל שיש אתה לטעם או שאתה עסוק? וואף לא טעם אננס טעם עולה את הוואי مجيل ياب مجيل اخرون خبيب الزيت شيزي طعم تايلاندي لا ادت ام زول يخلي خريف رون اخلت اناناس ولا عبت زي بخلال از بوني طعم انا رأى بو شيش بو او طعمين كلا في اتمنات اكتنات اهلا بو اولي انا رتا لنسوت التايلاندي ازي אוי, כנראה זה בטעם של המנה הזאת שיש מצויר על הקופסה מקל רגיל של פרץ אוי, אני חושב ויניגר אבל אחרי זה נהיה בסדר בהתחלה זה עושה איזה טינגל כזה של ויניגר אבל אחרי זה נהיה טעים וקצת קצת ספייסי אוקיי, זה נחמד מוזר. אני לא אהבתי את המתוקים. כל הפרצים המתוקים הם לא טעימים. הם לא טעימים. לא. הכי טוב זה המלוכים, כל מיני ספייסי, זה הכי טוב. אהבתי את התאילנדי, ממש נחמד. אהבתי את זה. אהבתי את זה. בית הרגיל. ואהבתי את זה. את שלושתם. כי זה טעמים לא מתוקים ורגילים. אני לא עכשיו בקטע... של המתוקים שעשו לא התלהבתי בכלל אבל זה ממש טעים כאילו אם אתם רוצים לנסות פרץ אני ממש ממליצה ממש כאילו כדאי תוכלו למצוא את זה בכל מיני חנויות ביי-ביי אמזון אולי אני שמה לפעמים לינק בפרטים תוכלו לבדוק שם איפה אפשר להשיג נשנושים יפנים אתם כל הזמן שואלים ואל שכוחו לעשות לייק לשתף ולכתוב לי מה אתם חושבים פה למטה תודה רבה שצפיתם, ג'נז. אתם רוצים לראות סרטון צ'יפס עם מלח פלפל? זה טעם של מלח ופלפל. כן, כל הקטע זה שיש פה דברים ייחודיים ומיוחדים, וזה כיף לנסות ולטעום, גם אם זה מגעיל. נכון? כן.